שלום חברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20 במאי 2016. יום מאוד חיובי בסך הכל, מגיע אלינו היום, יש לנו כיף של אנרגיה בשמיים. אנחנו יודעים שהימים האחרונים וגם הימים שיגיעו הם לא הימים הכי קלים, הם ימים שבהם אנחנו באמת צריכים לעשות מאמץ כדי לעבוד נכון, כדי לשמור על החוקים של עצמנו, כדי לעמוד בכל המטלות שאנחנו קבענו לעצמנו, כדי להמשיך ולגדול ולהתעצם ולעמוד אל מול המכשולים שהחיים מציבים לנו באופן כללי. יש מתח גדול בין הרצון שלנו בחופש ובדברים חדשים ובין הצורך ביציבות ושמירה על האחריות האישית שלנו, על המחויבויות שלנו. אבל היום זה יום שאנחנו מאוד יכולים להנות בו. אנחנו בירח בעקרב, שהוא ירח רגשי ודרמטי, אבל הוא עושה משולש לנפטון, שעושה מזה יום מאוד יצירתי, יום שאנחנו יכולים להנות מאוד, להיות עסוקים בפרויקטים רוחניים, פרויקטים אמנותיים, פרויקטים יצירתיים, פרויקטים שבעצם אנו זקוקים למוזה או נהנים מהמוזה של אחרים. בוקר מצוין לצאת לגלריות או לעשות איזושהי פעילות כזאת תרבותית. יש גם משושה ליופיטר טיפה אחר כך, זמן של אופטימיות, זמן שבו בדרך כלל אנחנו יכולים למצות מהחיים את המיטב. מולות למרקורי בצהריים עושה אותנו קצת לא החלטתיים. תפסיקו לחשוב כל כך מה לעשות ופשוט תזרמו עם זה. יש יוד עם סרס ויופיטר ומרקורי בשמיים, שזה אספקט יחסית לא קל. הוא אומר, אל תתעקעו על דברים, אל תתעקעו על דברים, פשוט תזרמו עם זה ותדעו להעריך ובאמת לשחות את הלימון הזה עד הסוף ולעשות ממנו את הלימונדה הכי טעימה שמגיע לנו. מגיע לנו לשתות קצת לימונדה טעימה בכל הימים האלה, והגיע לנו יום מצוין לסוף השבוע. ויש גם זוויות יפות בין הירח לדרקונים בערב, ככה בשביל באמת להכניס אותנו אל השבת בנעימות. אנחנו עדיין צריכים לזכור שמרקורי בתזוזה אחורה עד ה-22 למאי, בימים האחרונים שהתזוזה אחורה, הרבה תקלות תקשורתיות, ב-150 לשבתאי, והיום השמש גם נכנסת למזל תאומים, מזל טוב לכל בני תאומים. אנחנו כולנו נהפוך ליותר סרברליים, יותר מוכניים, אנחנו יכולים להשתעמם יותר בקלות, לרוץ מנושא לנושא, לדבר יותר, לחשוב על דברים באופן יותר אקטיבי. בכלל המוח שלנו עובר איזושהי הרמת ווליום בחודש הקרוב. אז זהו, עוד דבר אחד, ונוס עדיין צורפה על ידי השמש, כל הנושאים של אהבה, מערכות יחסים והכנסה של כסף יכולים להיות קצת מאותגרים כרגע. היא אמנם בשישית לחירון, שזה זמן של ריפוי של חלק מהגשרים ששרפנו ככה בסביבות פסח, אבל עדיין זמן קצת מאתגר בנושאים האלה. שיהיה לנו סוף שבוע מצוין ושבת שלום. תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.